wake up. Today's gonna be a good day. סיימנו לעשות קניות, ועכשיו נכין ארוחת צהריים. אתה יודע מה זה אומר? מבשלים עם מיכל וניקיטה! אז ניקיטה הולך עכשיו לקלף תפוחי אדמה, אנחנו הולכים להכין פירה, וגם ניקיטה הולך להכין את הסטייק בקר, שהוא מאוד טוב בזה, ואני הולכת להכין סלט, פשוט, אבל עשיר במגוון טעמים. יש לנו כאן עגבניות שרי בצבע כהה. האמת שזה טעים. ולבבות חסה. ניקיטה חותך עכשיו את התפוחי האדמה. ובסיר יש לנו מים שהוא עכשיו מחמם אותם. חשוב מאוד לא לשכוח לשטוף את הירקות. הוא הכניס עכשיו את התפוחי האדמה לסיר. וזה הולך להתחמם למשך 20 דקות. את הבשר נתחיל להכין כבר. כשהפירה יהיה מוכן, אני בינתיים מתכונן לעבודה. אוו. יו. סתם, כמעט חתכתי את עצמי. אבל למזלי לא. זה נראה לי יכול להספיק לארבעה אנשים. אני עושה את זה סלט גס, סבבה? עובדה לא מעניינת בכלל, אבל הירק הכי אהוב עליי זה מלפפון. וכשהייתי ילדה קטנה ממש שנאתי עגבנייה, והיום אני אוהבת. שאלת הוולוג, מה הירק שאתם הכי אוהבים? וואי, אני חותכת, מה זה מכוער? איך אני מקנה באנשים האלה שיודעים לחתוך יפה? הייתה לי עבודה אחת, לחתוך סלט. וגם זה לא עשיתי משהו. אופה. וואה. אני אשים טיפה פלפל, לא יותר מדי כי אני לא אוהבת את זה חריף, טיפה מלח אופלה, ונגמר המלח, צריך למלא את זה. הדובדבן שבקצפת, שמן זית, נגמר. הנה, יוצא טיפה. הכל נגמר לי. ונערבב הכל ביחד. אופה, אופה. שנייה. היי, מה קורה? ניקיטה עכשיו שפך את המים, ואפשר להתחיל למעוך את הפירה. אני אמעך אותו. האמת שאנחנו סופר ממהרים, יכול להיות אפשר להרגיש את זה בווייב של הוולוג. פשוט כי ניקיטה כל רגע צריך לצאת למשמרת שלו בעבודה. הוא שם טיפה מלח. היא כאילו אומרת את ההוראות תוך כדי. גם עושים קצת מים חמים. למה מים חמים? כדי שיהיה רך יותר. אוקיי. מוש מוש. האמת שניקיטה כל הזמן בעבודה, אז יוצא לנו לא הרבה לאכול ביחד ארוחת צהריים. אז אמרנו, אוקיי, עד שיש לנו זמן, בוא ננצל את זה, ונכין מהר ביחד ארוחונת. בוא נצלם טאמבנייל, כך. רגע, תתרחק. אוקיי. מוש מוש, זהו. יש לנו את זה. מועך. קורק. איך אני אוהבת למעוך דברים. בצד השני ניקיטה יכין את הסטייק. אתה חתכת? לא, הוא חתך. זה בא חתוך. קצר. מגניב, הגיע חתוך. זהו, ככה? אתה לא שם תבלינים? תבלינים בסוף. וואלה. וואי, זה ריח טוב. רצית שום, נכון? כן. כמה שניים? ניקיטה יתגן לי שום כי אני חולה על שום בתקופה האחרונה. אני אוכלת שום כמעט עם כל דבר. אוהבי שום, אשמיעו קול. עכשיו הוא מתבלן את זה. זה לא נשרף, נכון? טיפה יותר ממה שרציתי, אבל יהיה טעים. אוקיי. הוא הוסיף מעל את הקורנית ימין הזה. כזה מוסיף לזה טעם, והוא הפך את הסטייק. וזה מוכן. ועכשיו הוא ישים עוד. הופה, תקשיב, אנחנו עומדים בזמנים, טקטקנו הכל, הפירה נראה לי מוכן. וזמן ההגשה, כמה פירה, ככה? כן. מוש. וואלה, זה מוכן, בון אפטיט בייבי. אני רעבה, האוכל מוכן, אפשר לאכול. מוש מוש. מבחן הטעימה, הפעם זאת עבודת צוות. וואי, תמיד קשה לחתוך את זה. איך יצא? טעם.
טיפה מסטיקי, אבל טעים, ממש. זה האמת שזאת כבר פעם שלישית שניקיטה מכין את זה, אז הוא יודע שאני ממש אוהבת את זה. הוא מכין את זה ממש טוב, לדעתי הרבה יותר טוב ממסעדת בשרים. אוקיי. אם את אומרת. הפעם יצא לי מידת עשייה... well done, אבל טעים ברמות. אני אוהבת לאכול את זה עם הידיים, כי קשה לי לחתוך. ולהוסיף שום מעל, זה הכי טעים. הביס המושלם, קבלו. חתיכת סטייק, מעל זה שום, ומעל זה טיפה פירה, זה... וואו. גן עדן בפה. ואם רוצים לרענן קצת את הפה, סלט. שנינו למאסטר שף, ביחד. זה הרבה יותר זול ממסעדה. כן, בטח. במסעדה, זה היה עולה לי... כל זה ביחד, לפחות איזה 200 ומשהו שקל. One hour later. אז אני בדיוק עכשיו סיימתי לנקות את כל המטבח. ניקיטה היה חייב לטוס לעבודה. ואם אתם רוצים עוד מבשלים ממיכל וניקיטה, אז תכתבו לי. רוב הפעמים, אחד מאיתנו מבשל ואחד מאיתנו שוטף כלים, אבל במקרה הזה לשנינו זרם לבשל ביחד. נהננו מזה מאוד, אפילו שזה היה כזה לחץ בזמנים, כדי שהוא לא יאחר לעבודה. ואני מזמינה אתכם להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון. ככה תקבלו התראה כל פעם. פעם כשאני מעלה ולוג חדש, ואני אשמח שתפרגנו בלייק אם אתם רוצים לעזור ליוטיוב לקדם את הוולוגים שלי, זה בחינם כמובן. ואם הגעתם עד לכאן, אז תגיבו מטלי צובה. וואי, תקתקתי פה עניינים, אני גאה בעצמי. וסיימתי. נראה לי אני אנוח קצת, אני כזה אעשה איזה משהו שאני אוהבת לעשות, במיוחד בתקופה האחרונה. האמת שזה הרגל שאני לא כל כך גאה בו. בתקופה האחרונה יש לי הרגל שקצת מעצבן אותי מצד אחד, אבל מצד שני אני אומרת יאללה, מותר לי. קצת לתת לעצמי להשתחרר ולא כל כך להיות כזה דוח ישר בעבודה שלי. אתם מכירים את זה שאתם רואים סדרה שאתם מאוד אוהבים, ואתם רואים פרק אחד, ואתם אומרים, אוקיי, מעניין. בא לי להמשיך לפרק השני, כי נגיד זה נגמר באיזה דרמה, או שפשוט כאילו בא לכם לדעת מה ההמשך. אז אצלי זה ככה, רק שקורה שבסוף אני צופה בכל הפרקים של כל העונה, אני פשוט עושה בינג' מטורף. כן, אז לאחרונה ממש התמכרתי לרווק, כאילו של חול, כי בארץ, אני לא זוכרת מתי פעם האחרונה עשו בכלל. בקיצור, אז התחלתי לראות את העונות של הרווק, ואני לא מצליחה להפסיק לראות את זה, כי זה פשוט ממכר אותי. ואולי חלק מכם יגידו, מה, מיכל, זה כאילו ריאליטי טרש, וזה רדוד וזה, אבל פשוט אותי זה מעניין. לא יודעת למה אני אוהבת לראות ריאליטי על אהבה. מה הריאליטי הכי אהוב עליכם? תגידו לי. למזלי, ההתמכרות הזאת של להמשיך לראות עוד פרק ועוד פרק, לא קרה לי בזמן שעשיתי תואר, כי אם זה היה קורה, וואו וואו וואו, אני לא רוצה לדעת איך היה הולך לי במבחנים. And I think it's like would be really great for the house, and if we could all move on from it, then we can all start, you know, get back to just enjoy each other's company. So yeah. 2 hours later. עשיתי עכשיו מרתון של החיים, לא בריצה, לראות את הסדרה, ועכשיו אני רוצה לעשות לא מרתון של ריצה, למרות שאני כן רצה הרבה לאחרונה. אני רוצה פשוט להזיז את הגוף, כי אני מרגישה שישבתי יותר מדי ובא לי קצת, אתם יודעים, להשתחרר, זה יעשה לי טוב לנפש. אז יאללה, בוא נעשה קצת כושר. תגידו לי אם אתם צפיתם בוולוגים שלי בתקופת הקורונה, כשגרתי בבית של ההורים. הייתי מעלה לכם וולוגים שאני עושה כושר עם קלוי טינג. עשיתי את אחד האתגרים שלה, של הכושר, ואני זוכרת שזה היה מאתגר, אבל היה לי כיף. גם ראיתי תוצאות יחסית, לא בטירוף, אבל כן ראיתי. תכלס כל יום אני עושה אימון אחר, לפעמים כוח, לפעמים היט, לפעמים סתם ריצה, תלוי מה הווייב שלי. אז אני פשוט רושמת ביוטיוב וורקאוט של מה שבא לי, ואז מה שיוצא, אני מרוצה. יש מלא יוטיוברים של כושר מחול, אני הייתי בהלם. אז אם אתם מחפשים לעשות, יוטיוב זאת התשובה. אין, יוטיוב זה החיים, אין מה לעשות. מדברת היוטיוברית. יואו, זה קשה. אני לא יכולה. יאללה, אני יכולה. וואי, זה כואב. איזה
איזה אתגר זה. איך היא עושה את זה ככה בקלות? והיא לא מזיעה. איך? וואי, איך זה לא קשה לה. אוקיי, סיימתי את האימון, התקלחתי, ועכשיו אני מרגישה רעננה. אז נראה לי שעכשיו אני אלך לערוך את הוולוג הזה, ואז אני אלך לישון. מקווה שנהנתם מהוולוג, ואל תשכחו לחייך, ושיהיה לכם יום נפלא. ביי יוש! I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I'ma be fine.